ורד, טלפון, רוצה לשאול אותך שאלה, ברשותך אפשר? מאיפה? מטלפון? כן. לאיזה חברה סלולרית אתה מנוי היום? 012. יפה, אתה יודע כמה אתה משלם שם על חבילה? בוודאי. כמה? 59. כמה? 59. למה כזה יקר? 10 ג'יגה. ועוד 012. 10 ג'יגה, אם אני אומר לך 8 ג'יגה בייט של פלאפון, זה לא כמו 012, זה כמו 4 שלנו. במחיר של 49 שקלים כולל מה מע"מ. זה שטויות האלה, תגידי, מה זה 8 ג'יגה זה כמו 4 ג'יגה? אני אסביר לך. חברת אינטרנט של פלאפון, כן. זו חברה, קודם כל מספר אחת בתשתיות שלה. הגלישה היא אחרת. הכוח הספק, הנפח הגלישה של 012, היא ממש ממש נמוכה יחסית לזה. זה כמו שאצלנו 6, תגלוש על 6, תגיד שזה 10 שלהם. חמודה, בבקבוק של 1.5 ליטר נכנס 1.5 ליטר, לא יותר. כן, אבל האיכות של הולכת הגלישה... חרדתי מישהו אחר, תודה לך, ביי.